בפרשה? אנחנו פרשת בלק, ואני קראתי לזה מה לומדים מהטון. פרשת בלק מתחילה, וירא בלק בן ציפור את אשר כל עשה ישראל האמורי. בלק בן ציפור, מלך מואב, פוחד ממה שעם ישראל עשה בפרשה הקודמת שלא למדנו ביחד. הוא השתלטו שם ומתחילים לכבוש את עמי כנען, ומהפחד שלו הוא שולח לקרוא לגדול נביאי הגויים שקוראים לו בלעם בן בעור, כדי לקלל את עם ישראל, כדי שהם לא יצליחו במלחמה הנגדם. כתוב בפרשה שלנו שבלעם היה כמעט בדרגה של משה רבנו מבחינת יכולת הנבואה שלו, עד כדי כך הוא היה נביא גדול, שהוא ממש דיבר פנים אל פנים כמו משה רבנו עם הקדוש ברוך הוא. כתוב, ויאמר בלעם אל האלוקים, בלק בן ציפור מלך מואב שלח אותי. הוא ממש דיבר עם הקדוש ברוך הוא. אז בלק ובלעם מסתובבים מגבעה לגבעה, מקריבים קורבנות ומנסים לקלל את עם ישראל, מבקשים בעצם מהקדוש ברוך הוא עזרה לפגוע בעם שלו, בעם ישראל. ואנחנו, עם ישראל, לא מודע אפילו לכל מה שמתרחש, אין לנו בכלל מושג שמסביב מתרחש משהו שעשוי לפגוע בנו בצורה מאוד מאוד קשה. עניינים של חיים ומוות, לא יודעים על זה בכלל, מתחת לפני השטח או מעל פני השטח, מתרחשים דברים שעם ישראל אפילו לא יודע שקורים להם. זאת אומרת, זה ניסים שמתרחשים כל יום מסביבנו, בפרשה מספרים לנו, ואנחנו אפילו לא יודעים שהניסים האלה מתרחשים, שאנשים מנסים לפגוע בנו, והקדוש ברוך הוא מפריע להם לפגוע בנו, אנחנו אפילו לא יודעים שזה מתרחש, אנחנו לא ערים בכלל ולא מודעים לזה שכאלה ניסים מתרחשים מסביבנו. אז הפרשה, כמו שאמרתי, מתחילה, ויר בלק בן ציפור את כל השאר עשה ישראל לאמורי, ויגר ויפחד מואב מפני העם מאוד, כי רב הוא, ויקץ מואב מפני בני ישראל. הוא קץ בהם, הוא לא רוצה אותם, הוא רוצה להיפטר מהם. אז בזוהר כתוב, ויר בלק. מה זאת אומרת ויר בלק? מישהו מגיע. אז כותב הזוהר, תא חזי, הוא בא וראה, כן, בבקשה. בשעה שהוא ראה בלק שסיחון ואוג נהרגו, וארצם נלקחה מהם, הוא ראה איזושהי ראייה. אז הזוהר מסביר לנו איזה ראייה בדיוק הוא ראה. הוא ראה מה שעשו ישראל האמורי, אבל את מה שעשו ישראל האמורי, כולם ראו את מה שהוא עשה. אז משמעות הכתוב של הוויר הזה, מה הוא ראה בלק, שהוא ראה כאילו בראיית השכל, בואו תיכנסו. בראיית השכל הוא ראה מה שאחרים לא ראו, היי שלי. ראה את מה שאחרים לא ראו, אלא הוא ראה בחוכמת השכל, ביכולת המפרחים מפריעים, אז תוכל פשוט להוריד אותם. שהוא ראה שהוא וחמשת מלכי מדיין הולכים ליפול ביד בני ישראל, ושהם יהרגו את פנחס ואת ישראל. הוא ראה כאילו את כל מה שעומד להתרחש, אבל הוא לא ידע בבירור מה הולך לקרות ומי יהרוג את מי ואיך בדיוק זה יתנהל. אז הוא החליט, אני, מה שבטוח בטוח, אני קורא לבלעם, שיש לו כוח לקלל, ושהוא יקלל את בני ישראל, ומה שבטוח בטוח, אני אגן עליי ועל העם שלי. אני לא אחכה לראות מה קורה, כבר ראיתי מה קרה לאוג, ראיתי מה קרה לאמורי, לא רוצה. אז מי זה הבלעם בן באור הזה, אמרנו קודם? כתוב במפרשים שכוסם גדול ומחשף גדול היה בלעם, עד שיצא טבעו בעולם ברוב כשפיו, והיה מוציא כל שהוא נביא, עד כדי כך הוא היה גדול. אז איך זה יכול להיות, אנחנו שואלים את עצמנו, איך זה יכול להיות שהוא היה כזה גדול? כי הרי כתוב בתורה בפירוש, ולא קם נביא עוד בישראל כמשה, אשר ידעו השם פנים אל פנים. אז איך מספרים לנו גם על בלעם, שהוא היה כזה נביא גדול ודיבר עם הקדוש ברוך הוא? אז הרמב"ן מסביר לנו, בישראל לא קם נביא כמשה, אבל בגויים כן. אוקיי? ולמה? כי היה איזה עניין עוד לפני קבלת התורה, לא ניכנס לכל זה עכשיו, שכדי שהעמים לא יקטרגו על הקדוש ברוך הוא, למה לא נתת לנו את התורה, ולמה לא זה, ולמה לא פעם,
אז כתוב, כתב הרמב"ן, בישראל לא קם אבל באומות העולם קם, מן הטעם שאמרו שלא יהיה פתחון פה לאומות העולם לומר, אילו היה לנו נביא כמשה, היינו עובדים להקדוש ברוך הוא. אז הנה, גם הציעו לכם את התורה ולא לקחתם, וגם יש לכם נביא כמשה, לא בדיוק אבל כמשה, ועדיין אתם לא יכולים להיות כמו עם ישראל. אז אנחנו מבינים שמתרחשים כאן דברים מאוד מעניינים, ואנחנו רוצים להבין מה בדיוק קורה כאן, ומה בלעם עושה. אז התורה מספרת לנו שבלעם היה שתום עין. מה זה אומר שתום עין? זה מישהו שהוא עיוור בעין אחת, זאת אומרת יש לו רק עין אחת שרואה. אז פשוטו של מקרא, מי שמפרש לנו את רש"י, מסביר לנו שבלעם מתאר את עצמו ומשבח את עצמו כגבר שתום עין. הוא אומר על עצמו, אני הגבר שתום העין, כאילו זה כמו קפטן הוק שמשבח את עצמו, אני אין לי עין ואין לי יד ואין לי רגל ואני גדול וחזק. הוא מציג את עצמו כאילו במעמד מאוד רם, בגלל שאין לו עין, כאילו הוא יותר טוב מכולם בגלל שחסרה לו עין. הוא אומר, כל דברי בלעם בן באור, האיש פתוח העין. זה נדמה לכם שאני שתום עין, אבל באמת העין הזאת פתוחה ורואה את הכל. הדברים שיוצאים לי מהפה באים מכוח הראייה שאני לא רואה בעין הזאת. כי בגלל שאני לא רואה בעין הזאת, אני רואה דברים אחרים שאף אחד אחר לא מסוגל לראות. שהעיניים שלהם... לא, הוא מדבר על העין, הוא מדבר על הראייה. זה כמו העין שלישית. הוא כאילו אומר, אני אולי לא רואה ראייה אנושית בעין אחת, אבל אני רואה דברים אחרים שאנשים אחרים לא רואים. אז זה נכון, כי הוא היה באמת נביא גדול, והיה לו יכולת באמת מאוד גדולה. לא סתם בלק בן ציפור שהולך לקרוא דווקא לו. אז התורה שמונחת בתוך בן אדם, כשיש לבן אדם שמונחת בתוכו התורה, שזה בעצם הקדוש ברוך הוא שמונח בתוך מי שלומד את התורה, משפיעה על איך כל בן אדם ובן אדם רואה את העולם, משפיעה על הראייה שלו, משפיעה על המשקפיים שאנחנו מרכיבים. ואם אין תורה, הדרך מאוד קצרה להיות כמו בלעם שרואה מה שהוא רוצה לראות, ואומר שרואה מה שהוא חושב שהוא רואה, כשלא לא בהכרח הוא רואה. בעצם אנחנו אומרים, יש לו עין אחת והראייה שלו היא חלקית. עבורנו זאת ראייה חלקית. כתוב בפרקי אבות, כל מי שיש בידו שלושה דברים הללו, מתלמידם של אברהם אבינו. ושלושה דברים אחרים, מתלמידיו של בלעם הרשע. אז יש שלוש תכונות, שמי שיש לו אותם, אומרים שהוא כמו אברהם אבינו. ויש שלוש תכונות שמי שיש להם לא אותם, אומרים שהוא יותר כמו בלעם הרשע. ומה זה התכונות האלה? לאברהם אבינו, עין טובה ורוח נמוכה ונפש שפלה, מתלמידיו של אברהם אבינו, עין רעה ורוח גבוהה ונפש רחבה, מתלמידיו של בלעם הרשע. מה זה עין רעה? חמדנות. מה זה רוח גבוהה? גאוותנות. מה זה נפש רחבה? תאוותנות. ולהפך, עין טובה, הסתפקות במה שיש, לראות את מה שיש. רוח נמוכה, ענווה. ונפש שפלה, זה פרישה מתאוות. כאילו התרחקות מתאוות. אז זה שלושת דברים שהם בדיוק שני הקצוות של אותו דבר. עין, רוח ונפש, אבל בשני הקצוות. ניגודים. בשני הניגודים. בתן חלקנו, הספר, אני לא פעם נראית לכם אותו, הספר הכחול הזה שיש בתוכו כזה, כל טוב. כן. הוא כותב שהתורה לא נוהגת לציין סתם של בן אדם שיש לו מום. אם התורה מציינת שיש לבן אדם מום, יש כאן סיבה מאחורי זה. אז את העובדה שמשה רבנו היה מגמגם כבד פה וכבד לשון, גם התורה מצאה לנכון לציין בפנינו. למה? כדי להסביר לנו, לפחות חלק מהעניין, למה משה רבנו עומד ומתווכח עם הקדוש ברוך הוא ומסרב לקבל עליו את התפקיד של המנהיג. הוא לא רוצה להיות המנהיג, הוא לא רוצה להיות זה, יגבד פה וכבד לשון אחורה, והם לא יאמינו לי, דיברנו על זה, למדנו את זה, עומד ומתווכח עם הקדוש ברוך הוא. ולמה התורה מציינת את המום של בלעם? הרב מרדכי אילן מסביר לנו, כי כאשר התורה מציינת שבלעם היה שתום עין, מישהו רוצה להיכנס שם אחרי לי? לא, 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 בזום, מישהו רוצה להיכנס. שכאשר התורה מציינת שבלעם היה שתום עין,
עין אחת עיוורת, רצונה לציין את המום הרוחני בצד ימין למעלה, בצד ימין למעלה, מחוץ לשחור, בלבן. זאת כאן? כן. זה מסג. מה? זה מישהו שלח מסג. לא. זה מישהו שניסה להיכנס. Waiting room. Waiting room, זה מישהו מחכה. אוקיי, אז התורה מציינת שבלעם היה שתום עין, שהיה לו עין אחת עיוורת. אני לא מצליחה לראות מרחוק. אני לא מצליחה לראות. רוצה לקרב את זה? לא, לא עזר לי. טוב, כרגע אין פה אף אחד. תזיזי, אני לא רואה. לא, עכשיו, מקודם היה מישהו. אני לא, כרגע אין אף אחד. מקודם היה כאן, מלמעלה, מישהו ש... כן, שלח מסג. רגע, זה שם לא נשאר. לא, אין כאן במסג, אין כאן אף אחד במסג, זה הצ'אט. אין פה אף אחד, לא משנה, תכף. תשאירי כאן. אוקיי, בסדר, אני מזיז, אוקיי. לא רוצה ששלי לא תראה אותי. אז הנה, עכשיו המזגן מתחיל. אז הוא אומר שהתורה מציינת את העובדה שהוא היה שתום עין, מכיוון שהיא מציינת בעצם איזשהו מום רוחני שיש לו. לא דווקא המום הפיזי. זאת אומרת, זה נכון שגם היה מום פיזי, אבל כל דבר שהוא פיזי בעולם הזה יש לו מקור רוחני. לכל דבר ודבר בעולם הזה יש מקור רוחני. אז בעצם הסיבה שמציינים את זה שיש את המום הפיזי, זה כדי להצביע על איזשהו מום רוחני שיש למקור של המום הזה שהוא בעצם רוחני. ומה המקורת? בתן חלקנו. הרב מרדכי אילן. הוא אומר, המקור הרוחני של הדבר זה חוסר היכולת להתבונן בזולת ולראות את טובתו של הזולת. זאת אומרת, השתום עין זה באמת עין רעה. זה, נכון, אתה לא יכול לראות, אבל המום הרוחני שעומד מאחורי זה, זה חוסר היכולת לראות טוב במישהו אחר, או חוסר יכול לראות טוב בשביל מישהו אחר. זאת אומרת, יש כאן איזשהו נכות שמתבטאת גם פיזית, אבל הנכות היא פנימית ורוחנית. ואנחנו יודעים שהראייה מתחילה הרי מהלב, כי למדנו על זה בפרשת שלח לך עם המרגלים, נכון? אחרי מה הם הסתכלו? הם הסתכלו מתוך, הראייה הייתה מתוך הלב, משקפיים היו מה שהלב רצה. זה לא היה באמת מה שהם ראו, אלא הפירוש שהם נתנו למה שהם ראו מתוך נהמת ליבם, מתוך איפה שהם היו. אז המצלמה שנקראת עין, היא מצלמת את המציאות, אבל הפירוש שניתן למציאות מגיע מהפנימיות של כל אחד ואחד. ולכן גם למדנו שסוף מצוות שלח לך, שזאת המצוות המרגלים, מסתיימת במצוות ציצית, שאומרת, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. זאת אומרת שבעצם הלב, העין רואה והלב חומד. זה לא העין, אלא מה שעומד מאחוריה. אז ההשגחה הזאת שאנחנו מדברים עליה, שהם מתרוצצים שם על הגבעות, מקריבים קורבנות ומנסים לקלל, היא כל כך מופלאה שכשאפילו שבלעם מנסה שוב ושוב לקלל את עם ישראל, במקום כללות יוצאות לו ברכות. אנחנו יודעים הרי, כל הכללות שיצאו לבלעם מהפה היו ברכות. אחת מהן הייתה משהו שכולנו מכירים, הטוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. הוא עומד ורואה את האוהלים מלמעלה, את כל האוהלים של מחנה ישראל, וכל מה שהוא מצליח לראות זה שהפתחים שלהם לא פונים אחד מול השני. שלמרות שהם גרים בכזאת צפיפות, הם עדיין מצליחים לשמור על פרטיות. אז יוצא לו מהפה, מה טוב, במקום לקלל אותם שיחרב בטק, קילל אותם, מה טוב הוא עליך ישראל משכנותיך, מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. אז בלק רותח מכעס על מה שקורה, הוא שכר את בלעם בהרבה מאוד כסף, בלעם לא מצליח לספק לו את הסחורה, אין לו מושג לבלק שבעצם יד השם בתוך הדבר, והוא חושב שהבלעם פשוט לא עושה את העבודה, כי אולי הוא רוצה יותר כסף, אולי הוא מנסה להתמקח איתו, ולכן הוא עושה כאילו אני לא יכול כדי שתשלם לי עוד. וכתוב, ויחר אף בלק אל בלעם, ויספוק את כפיו, ויאמר בלק אל בלעם, לקוב אויבי קראתיך,
והנה ברכת ברך זה שלוש פעמים, כאילו, אתה עושה מני צחוק, אני משלם לך בכסף טוב, אתה עושה מני צחוק, אני מבקש ממך לקלל, ואתה כבר שלוש פעמים מברך אותם, כאילו, מה יהיה? אם בלעם היה מקשיב לאתון שלו, ואנחנו תכף נגיע לאתון ונסביר מה שקרה שם, הוא היה יודע מראש שהשליחות שלו תהיה שליחות הכרה, שהשליחות הזאת לא תצליח, שמה שזה לא יהיה שהוא מנסה לעשות לא יצליח לו. אם הוא היה מקשיב לאתון, למה שקרה עם האתון, הוא היה מבין שמה שהוא ובלק זוממים לעשות לעם ישראל, אין מצב שזה יצליח, זה לא יקרה, זה לא יתגשם. האתון שלו עצרה אותו שלוש פעמים. בפעם הרביעית היא פתחה, או בפעם השלישית, בסוף הפעם השלישית היא גם פתחה את פיה ודיברה אליו, והוא בשלו, יאללה קדימה תמשיכי, אני צריך ללכת, יש לי כאן עניין לעשות, אני צריך לקלל את עם ישראל. ונשאלת השאלה, כאילו, מה עבר לו בראש? ברור שהבן אדם לא טיפש, לא, בן אדם לא מגיע לעמדה שקוראים לו גדול הנביאים של הגויים, ושמלך... מלך בלק בן ציפור, מלך מואב, יזכור אותו בכל כך הרבה כסף כדי לקלל את עם ישראל אם הוא בן אדם לא אינטליגנט. אז מה פה קורה? אתה רואה שאתה מנסה להקריב קורבנות ואתה מבקש, דברים שעבדו לך בעבר לא עובדים, אתה רואה שאתה מנסה לקלל ויוצא לך ברכות, עוד לפני זה אתה רואה שעם האתון לא בדרך, דברים קרו שהם לא הסתדרו לך כמו שצריך. ובכל זאת אתה ממשיך ללכת כאילו שום דבר לא קורה, מתעקש על שלך. אז אנחנו שואלים איך זה יכול להיות שדבר כזה קורה. ואנחנו גם רואים אנשים בחיים, בחיי היום יום, אנשים שעושים בדיוק את אותו דבר. דברים לא מצליחים להם, ולמרות שדברים לא מצליחים להם, הם ממשיכים ועושים את אותם דברים שהם עשו אתמול, עוד בתקווה שזה יצליח, שזה ישתנה ויצליח. הורים שלא מצליח להם עם הילדים שלהם, או שיש להם בעיות בתוך בחינוך, או שיש להם בעיות ביחסים שלהם עם הילדים, או שיש להם ילדים בעייתיים, או ילדים שקשה איתם, ממשיכים ועושים את אותו דבר, ועדיין מצפים שזה משהו ישתנה. אז למה? למה זה קורה? הסיבה היא, זה מכיוון שיש, מאז שאנחנו קטנים, מאז שאנחנו נולדנו, אנחנו לומדים שכדי לשנות משהו, או כדי להתקדם, או כדי להשיג משהו, אנחנו צריכים לעשות עוד מאותו דבר. זה האופן שבו גדלנו. תינוק שלומד ללכת, נופל. אבל הוא קם ומנסה עוד פעם, וקם ומנסה עוד פעם, וקם ומנסה עוד פעם. וכל פעם הוא מצליח יותר, הוא עושה עוד מאותו דבר, עד שהוא מצליח. אותו דבר כשילד לומד לכתוב. הוא לא מצליח, אבל הוא צריך לעשות עוד ועוד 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 מאותו דבר, עד שזה מצליח. לרכב על אופניים. מה שזה לא יהיה שנסתכל על הילדות, על איך שגדלנו, שיטת ההצלחה היא לעשות עוד מאותו דבר. כן, אבל זה על עצמה, זה לא על מישהו אחר. מה זאת אומרת? אני אחר כך. זה לא משנה, אני יש מצב, אני רוצה שהמצב ישתנה, אז הדפוס שבנוי לנו, מאז שאנחנו ילדים קטנים, זה לעשות עוד מאותו דבר. תאמיני לי שאני רואה את זה כל יום, עוד מאותו דבר. אני אמשיך להגיד לבעלי שאני, לעשות לו פרצופים וחמוצים ולרמוז רמזים, למרות שהוא לא מבין, וזה מעצבן אותי נורא, אבל אני לא אדבר איתו. או להפך, הבעל יודע שכשהוא לא עושה מה שאשתו מבקש ממנו, היא מתעצבנת עליו, אבל הוא פשוט ממשיך לא לעשות, כי הוא לא רוצה להתעמת עם מה שזה לא יהיה, אז הוא ממשיך לעשות עוד מאותו דבר שמביא אותם לאותו מקום over and over again. שום דבר לא משתנה. זה רק חופרים את עצמם יותר ויותר עמוק באותו עניין. עוד פעם, למה? כי ככה למדנו. לא למדנו בצורה של בית ספר אחד ועוד אחד שווה שתיים. למדנו על בשרנו מניסיוננו שככה מתקדמים. ככה זזים ממקום למקום. עוד מאותו דבר. לא מתייאשים. איך לומדים לשרוך נעליים, לשרוך שרוכים? עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, עד שזה מצליח. לא מנסים שיטה אחרת, עושים עוד מאותו דבר.
לקלף תפוחי אדמה, לא משנה מה זה יהיה. לך לחתוך סלט, לטטא, לשטוף את הרצפה, עוד פעם ועוד פעם עד שזה מצליח. אז קשה לנו, אז קשה באמת לבוא ולהאשים בני אדם, או בכלל בעניין הזה את בלעם, למה אתה ממשיך לעשות עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, למרות שזה לא מצליח לך, אם זה לא מצליח לך. למה אתה לא עושה משהו אחר? למה אתה ממשיך לעשות שוב את אותו דבר? כי באמת אנחנו לא יודעים, ואיך אפשר באמת לדעת, מתי תהיה הפעם שאני אעשה וזה כן יצליח. אולי בפעם הבאה זה כן יצליח, בכל זאת. איך אנחנו יכולים לדעת אם זאת הפעם, אם כבר ניסיתי מספיק פעמים, ועכשיו אני צריכה לנסות משהו אחר כי זה לא הלך, או שאולי אם אני רק יתמיד ואני אתעקש, אז בפעם הבאה זה יצליח. איך אפשר לדעת? איך אנחנו יכולים לדעת? אבל עושים בדיוק אותו דבר? סורכים את הסרוך וזה לא זה, אז לא מנסים אולי בצורה אחרת? זה לא משנה, אבל ברגע שמצאת איזשהו, בין אם זה שני פרפרים ולקשור, ובין אם זה אחד וזה, זה לא, ברגע שמצאת איזה משהו אחד שאת מסתדרת איתו, את חוזרת עליו עוד ועוד עד שאת מיומנת בו וזה מסתדר חלק. עד שזה הופך להיות משהו שאת עושה אפילו בלי להתאמץ. לא דבר שלומדים לנהוג. או פעם שלמדו לנהוג עם מילוכים. היום אני לא יודעת אם זה כזה מורכב. בהתחלה שלומדים עם מילוכים זה נורא מורכב, זה נורא קשה, המראה והזה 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 והקלט. זה המון המון דברים ביחד לעשות. אבל עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עד שבסוף את נוהגת בלי לחשוב על זה. לא צריכה לחשוב על מה את עושה. זה הופך להיות משהו ש... למה? כי התאמת, כן, זה הופך להיות אוטומטי. אז איך אנחנו באמת יכולים לדעת? אפשר, איך אנחנו יכולים לדעת מתי זה הזמן הנכון להרים ידיים ולהגיד, אוקיי, זה לא עובד, צריכים לנסות משהו אחר, או חייבים להתמיד. מתי רואים את זה נהדר? לא יודעת אם מישהו רואה את התוכנית, זו תוכנית שנקראת שרק טנק. לא יודעת אם אתם מכירים את זה. באים אנשים כן? ממציאים, יש להם כל מיני גאדג'טים או איזה המצאה חדשה או משהו למכור, והם באים לשכנע את אחד המיליונרים שיתמוך בהם או ישקיע בהם, וישקיע בהם והפוך להיות שותף שלהם, ואז העסק שלהם יגדל. מה? הקרישים. הקרישים האלה, אוקיי. הם אלה שיש להם את הכסף. ורואים שיש שם אנשים ש... לא הוציאו כמעט אגורה וחצי על איזה פטנט שהם המציאו והם כבר טסים איתו לשמיים, ואז כל השרקים האלה רוצים לעשות איתם דיל, ויש כאלה שכבר לקחו הלוואות, 200 אלף מפה, 100 אלף מפה, 80 אלף מפה, ועדיין מקרטעים ולא מצליחים להרים את עצמם מהרצפה, והשרקים אומרים, לא, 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 איתכם אנחנו לא רוצים לעשות עסקים. אז איך יודעים? והיה אחד, זה עם הרינג, עם ה... זה של הדלת, עם הרינג הזה, העגול, הפעמון העגול הזה, לא רצו אותו. הם לא רצו אותו. מה זה רינג? זה ששמים הפעמון לדלת, שגם מצלם, עם העיגול הזה, אז הוא היה בשארק טנק, ולא לקחו אותו, לא רצו, אף אחד לא רצה להשקיע בו כסף. אמרו, מקרה הוא לא שווה. והוא, הנקמה המתוקה שלו הייתה שבאחת העונות הוא בא וישב בתור אחד השרקים, הוא ישב שם על, על הזה. אז איך יודעים, גם האנשים האלה שממציאים את ההמצאות, מתי להפסיק, מתי הניסיונות הם כבר ניסיונות עקרים, וצריך להפסיק? הסיפור הוא, אני לא יודעת אם ראיתם את הסרט הזה, סרט הדוקומנטלי, הזה שהמציא את אבי שלהם. כן. אני חושבת שמיהם, פורד היה הראשון שלקח אותו. הוא היה בעיה גדולה מאוד, כן. היה משפט מאוד גדול. נכון. הוא הפסיד את כל המשפחה שלו, זה סיפור מאוד עצוב. ובסוף, בסוף, אחרי זה 30 שנה, הוא זכה שזה הפטנט שלו. שזה הפטנט שלו, אבל אנחנו לא נראה כרגע על, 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 על שם מנרשם הפטנט. לא, הוא לא ויתר. הוא לא ויתר, הוא ויתר. איבד את הכל מסביב. והוא המשיך לא לבטר. כן. אז יש גם הרבה אנשים שממציאים משהו, או שפותחים איזשהו עסק, והם ככה כמו בולדוג נצמדים, תופסים עם השיניים ולא עוזבים, למרות שהכל מסביב אומר לך, הלו, אתה נופל לתהום, כאילו, תציל את עצמך, תצא מזה, נעשה משהו אחר, תעשה משהו אחר, לא, אם אני רק אעשה את זה, ואם אני רק אעשה עם זה, ואם אני רק אעשה עם זה, אני בטוח אצליח, אני בטוח זה יצליח הפעם. אז האמת היא
שלפחות ממה שאנחנו רואים בפרשה שלנו, הקדוש ברוך הוא ניסה להראות לבלעם שהוא לא בדרך הנכונה. הוא ניסה להראות לו שהדרך שבה הוא צועד לא מבילה אותו למקום הנכון, אתה לא צריך ללכת לשם. ואיך הוא עשה את זה? הוא שלח לו מלאך. אלא שבלעם לא ראה את המלאך, מי שראה את המלאך הייתה האתון. לא בלעם. למה? אנחנו כבר אמרנו, היה שטום עין. לא הייתה לו ראייה מרחבית, הייתה לו ראייה ממוקדת, הייתה לו ראייה ממוקדת מטרה. הוא לא ראה מסביב, הוא לא ראה רוחני, הוא ראה מה שהוא רצה לראות, הוא ראה. ובגלל שהוא ראה בעין אחת ולא בשלושה מימדים, הוא ראה בדו מימד, לא בשלושה מימדים, אז הוא לא הצליח לראות את מה שהיה מונח לו ממש מתחת לאף. ותחשבו, גדול הנביאים, אין, למה שלא תראה מלאך? איזה סיבה שלך לא לראות מלאך? כי אתה ממוקד במשהו אחר, אתה רואה משהו אחר, אז אתה לא רואה את כל הדברים מסביב. אז שלוש פעמים עצרה אותו האתון בדרך, נעצרה האתון בדרך, כדי לא לדרוס את המלאך, כי המלאך עמד לה בדרך, ושלוש פעמים היכה אותה בלעם כדי שתמשיך ללכת. שלוש פעמים. בפעם הראשונה כתוב, ותראה האתון את מלאך אדוני ניצב בדרך וחרבו שלופה בידו, ותת האתון מן הדרך, ותלך בשדה, ויח בלעם את האתון להטוטה בדרך. פעם הראשונה, היא ראתה את המלאך, אז היא אמרה, אוקיי, אני אעקוף אותו, וירדה מהדרך אל השדה, ובלעם אמר, סליחה, הלו, והתחילה להרביץ לה, והיא גמרה את המעקף והמשיכה ללכת. בפעם השנייה כתוב, ויעמוד מלאך אדוני במשעול הכרמים, גדר מזה וגדר מזה, ותראה האתון את מלאך אדוני ותלחץ אל הקיר. היא לא, רצתה עוד פעם לעקוף אותו, את המלאך. ותלחץ את רגל בלעם אל הקיר, ויוסף להקותה. בפעם השלישית כתוב, ויוסף מלאך אדוני עבור, ויעמוד במקום צר, אשר אין דרך לנטות ימין ושמאל. ותראה האתון את מלאך השם, ותרבץ תחת בלעם. זהו. אני תיישבת, לא זזה. ויחר אף בלעם ויח את האתון במקל. אלה שלושת הפעמים שמסופרות לנו. שלושה שלבים היו כאן, השלושה שלבים בשלוש הצירות האלה. זה לא, לא כל הצירה דומה לצירה הקודמת שהייתה. בפעם הראשונה הייתה סטייה קלה מן הדרך. מעקף, כאילו אני רואה את המלאך, אני עוקפת אותו. ובפעם השנייה היה חיכוך כואב עם הרגל. ובפעם השלישית חוסר יכולת ממש להמשיך, כאילו הדרך חסומה בפנה, אין אפשרות להמשיך. האדוני מנסה להעביר לבלעם את הדרך, את המסר, אתה לא בדרך הנכונה. אתה צריך, עשה אחורה פנה, שנה מסלול, כמו בווייז, שנה מסלול, זה לא הדרך הנכונה, אתה לא בכיוון הנכון. איך הוא עשה את זה? בכל פעם שבלעם לא הקשיב, לא הבין את המסר, לא קלט את המסר, אי הנוחות גברה. הכאב גבר. אי הנוחות גברה. אוקיי? המסר איכשהו צריך היה לעבור, אבל הוא לא, מכיוון שהוא לא ראה, הוא לא עבר. והשיא היה כשהאתון פתחה את פיה ודיברה. ויפתח אדוני את פי האתון ותאמר לבלעם, מה עשיתי לך? כי הכיתני זה שלוש רגלים. כאילו, מה אתה רוצה ממני? מה אתה מרביץ לי? מה, אתה לא מבין שזה לא אני? כאילו, אני כולה חמור. כאילו, מה אתה רוצה ממני? אתה צריך להבין שיש כאן משהו שהוא מעבר לזה. אתה מאשים את המציאות, כאילו אותי, כאילו זה אשמתי. אתה לא מבין שיש כאן משהו אחר? לא, אבל אתה לא מבין שיש כאן משהו אחר? אולי אתה לא בסדר? אולי הדרך לא בסדר, אולי יש כאן משהו אחר, למה אתה רק מאשים אותי? כאילו, אני אשמה במה שמתרחש בעולם. אתה אמור לראות מעבר לזה. אגב, אנחנו אמורים לראות מעבר לזה. אנחנו אמורים לראות מעבר, זה בדיוק הקטע, צריכים לראות מעבר. רק כשהיא פתחה את הפה שלה, פתאום הוא קולט, או רגע, סליחה, יש כאן משהו. אולי אני צריך לחשב מסלול מחדש ולעשות משהו אחר, אבל הוא לא, לא משנה. רבנו בחיי כותב ככה, היה ראוי בלעם שיתמע בפלא הגדול הזה של דיבור האתון,
ושירעיד מן הנס המחודש והמבהיל את כל ההולכים עמו בדרך. כאילו היה צריך ממש להתערר מהעניין הזה, זה לא דבר רגיל. והיה לו, היה צריך לחשוב ולהתבונן, כי מעט אדוני הייתה הזאת. זה לא הגיוני הרי שזה אטון לבד זזה ועושה, יש כאן איזה סיסטמה, משהו שקורה אחד אחרי השני, יש קשר בין הדברים, תבין שמתרחש כאן משהו אחר. וצריך היה לסכל את הצטו ולהשיב חוכמתו לאחור. היה צריך לחדש מסלול מחדש. ומדוע לא הראה כן? הוא כותב רבנו בחיי. כי ליבו היה מופנה למטרה שיציב לעצמו. לפיכך שום דבר לא יכול היה להשיחו. הוא כל כך היה ממוקד מטרה שהוא לא יכול לראות שום דבר מסביב. מתוך אכזריותו ורוע טבעו ומרוב חפצו ללכת, השיב לה כאדם המדבר עם חברו. בכלל לא קלט את מה שבאמת קורה לו מסביב. הוא לא ראה את מה שצריך לראות עוד הפעם, כי הייתה לו רק עין אחת. והעין האחת הזאת הייתה ממוקדת במטרה, במקום לראות, לקרוא את המציאות נכון. אז אמרנו שהפרשה פותחת במילים ויער בלעג בציבור את כל אשר עשה ישראל לאמורי. ויער רש"י מסביר לנו לשון ראייה, אוקיי? כמו שאנחנו מדברים כאן על המשמעות של המילה ראייה, זה להתבונן, להסתכל. שהרי בלעם לא ראה במו עיניו את המלחמות שהיו על עם ישראל, אלא בלק ראה, נכון? בלק ראה והתבונן בניצחונות של בני ישראל. עשה אחד ועוד אחד והסיק מסקנות. זה הוויער הזה. ראיתי משהו, התבוננתי, חיברתי אחד ועוד אחד, והסקתי איזושהי מסקנות לגבי מה שקורה. והוא אומר ככה, אם סיחון מלך האמורי, ואוג מלך הבשן, שאני יודע שהם גדולים וחזקים, לא הצליחו להתגבר על עם ישראל, על אחת כמה וכמה אני לא אוכל. זה היה המסקנה שלו, של בלק בן ציפור. אז אנחנו מבינים מאיך שהפרשה מתחילה, שיש כאן איזה מסר שאומר לנו, אנחנו צריכים להתבונן על המציאות, ולא רק להסתכל עליה ולראות אותה, אלא להתבונן מהמילה בינה, מהמילה להבין, להסיק מסקנות מהמציאות עצמה, מה באמת קורה מסביבנו, ולא להסתמך רק על מה שהעין שלנו רואה, אלא באמת על מה אנחנו מסיקים ומה אנחנו מבינים מתוך מה שאנחנו רואים. למה? כדי שנוכל לעזור לעצמנו להתקדם לאן שאנחנו צריכים להתקדם, או לעשות את מה שאנחנו צריכים לעשות, או לשנות מסלול, אם צריך. אז בלק היה איש חכם, הייתה לו יכולת להסיק את המסקנות הנכונות מהאירועים שקורים מסביבו, מה באמת מניע את ההתרחשויות, הוא הבין שהניצחונות של עם ישראל זה לא הניצחונות של עם ישראל, אלא שיש מאחוריהם כוח שגורם להם לנצח, ולכן הוא שכר לשירותיו מישהו עם כזה כוח, או כוח דומה, או כוח שהוא מעבר לכוח פיזי, שיעמוד מולם. אבל באמת כדי להבין כמו שבלק הבין את הדברים, צריך באמת לראות ולהתבונן היטב. ואנחנו, אתם לא רואים שאין מקרה ואין מקריות והכל קורה כמו ש... לא סתם הפרשה הזאת נופלת דווקא עכשיו בחודש תמוז. לכל חודש יש חוש שמיוחס לו, והחוש שמיוחס לחודש תמוז זה חוש הראייה בדיוק. והחוש ששולט בחודש תמוז זה חוש הראייה. אז למדנו בפרשות הקודמות, גם בפרשות המרגלים וגם בפרשות שדיברנו על קורח, על ראייה סובייקטיבית, על מה כל אחד רואה מנעמת ליבו, כן? ולמדנו שהעיניים רואות מה שהלב מרגיש, והראייה היא תמיד מתוך האישיות ומתוך היופי בעיני המתבונן, או הרוע בעיני המתבונן, זה הכל מתוך העולם הפנימי. וראייה יכולה להפיל או לרומם, או תלוי מי מסתכל, ותלוי באמת מה רואים. אז אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים לעצמנו, ואנחנו, אם אנחנו באמת רואים את המציאות נכון, אם אנחנו שומעים נכון, אם אנחנו מפרשים נכון, אם אנחנו מבינים נכון את הדברים שקורים מסביבנו, האם אנחנו באמת יודעים מתי לעצור ומתי ולשנות כיוון, או מתי להתעקש ולהמשיך ללכת קדימה, האם גם אנחנו נופלים בפח הזה של בלעם, איך לא ליפול בפח שלו, מה יש לפרשה הזאת באמת? מה אנחנו לקחת מהפרשה הזאת? זה גם יכול להיות
ביער, לא? כשאתה נתקל, כאילו, הפחד היה מנגנון של אנשים הקדמונים, כאילו, הפחד... כן, אנחנו... יכול מאוד להיות, אבל הפירוש הספציפי הזה זה פירוש של רש"י. אנחנו יודעים שיש 70 פנים, ובוודאי יכול להיות שגם זה שם, אבל אני הבאתי את הפירוש הספציפי הזה, כי אנחנו רוצה להתמקד בקטע של הראייה. במקרה של בלעם, זה מאוד קל לראות את זה, התורה מראה לנו את זה מאוד מאוד בבירור, כי שלוש פעמים הקדוש ברוך הוא דיבר אליו דרך האתון, כדי שלא יצא לשליחות, ותמיד זה אצל הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה, ושלוש פעמים בלעם גם ברך במקום לקלל. זה שלוש כנגד שלוש. אז איך אנחנו יכולים לדעת? איך אנחנו יכולים לבדוק את זה? יש באינסטגרם בחורה נורא נחמדה, שאני לא מכירה אותה, אבל אני מאוד נחמדה, שקוראים לה אדר טל, אני חושבת שזה אדר טל, כן, אדר טל, שהיא עושה, שמה כאלה. כאלה, כל יום היא שמה כאלה, כל מיני אמרות שהיא כותבת. כן, אז היא כותבת, כשהדרך אל היעד לא עובדת, אתה לא משנה יעד, אתה משנה דרך. יש לה כל מיני כאלה נורא יפים. אז למה אנשים לא משנים? למה אנשים לא משנים? אנשים רוצים להשתנות, אבל אנשים מחפשים להשתנות, קוראים ספרי הדרכה, הולכים לסופי שבוע, הולכים לקואוצ'ינג, אנשים רוצים להשתנות. הבעיה היא שרצון לא נמדד בכוונה, אלא רצון נמדד בתוצאה. זאת אומרת, אני יכולה להגיד שאני רוצה משהו, אבל אני בפועל לא באמת עושה את זה, אז אני לא באמת רציתי. כי אם באמת הייתי רוצה, הייתי עושה. הרצון נמדד בתוצאה, לא ברצון עצמו. יש לי אולי כוונה, או שאיפה, או ציפייה מעצמי, או חלום, או... אבל רצון זה לא, כי כשרוצים עושים, מי שרוצה עושה, על אמת. אז תמיד מודדים את זה במבחן המציאות. אז אנחנו אומרים, אנשים רוצים להשתנות, אבל במבחן המציאות אנחנו רואים שהם לא באמת משתנים. ואם אנחנו נשאלים את עצמנו למה לא משתנים, באמת, כי לא רוצים להתאמץ. רוצים להשתנות, אבל לא רוצים את המעמד שכרוך בתהליך הזה, שנקרא תהליך של שינוי. יש אנשים שמשתנים. אבל רוב האנשים רוצים להשתנות בתיאוריה. אבל כשזה בא לפרקטיקה וממש לעשות, יש מיליון ואחת תירוצים. יש תרצת נפוצה, למה זה לא מצליח ולמה זה לא הולך. כל שנה בראש השנה עושים מחדש. כי המאמץ שנדרש הוא גדול, ותהליכים לוקחים הרבה מאוד זמן, ולמי יש זמן לתהליכים? כאילו, אנחנו רוצים אתמול. כאילו, החלטתי שאני רוצה את השינוי, אז יאללה, עכשיו מיד, או אם אפשר אתמול. וגם במינימום מאמץ, לא בא לי להתאמץ. לא בא לי לזוז מאזור הנוחות של עצמי. נוח לי פה, אבל יחד עם זה שנוח לי פה, אני רוצה להישאר בנוח, אבל גם להשתנות. אבל זה לא עובד. אם זה נוח, זה מוכר. זה נוח. זה בגלל שזה מוכר, זה פחות מפחיד. נכון, אבל זה גם נוח. אנשים נמצאים איפה שנוח. אז התורה באה להראות לנו שזאת לא הדרך. יש לנו דרך אחרת שאנחנו צריכים לקחת, והתורה גם אומרת לנו, יש לנו כאן בעצם את הקיואים, את הסמנים, למתי אנחנו צריכים להבין שהדברים לא עובדים לנו כמו שצריך, ומתי באמת אנחנו צריכים לדחוף את עצמנו להתאמץ. האמת היא שלפעמים המאמץ זה פשוט מלחמה. זה צריך בן אדם להילחם עם עצמו, ללכת נגד עצמו. אז מה הוא יראה לו, הקדוש ברוך הוא לבלעם? מה הקדוש ברוך הוא מראה לנו בפרשה? הוא לא יראה לו את המלאך, אבל הוא כן יראה לו שהוא לא בדרך הנכונה. הוא כן יראה לו את זה. ובכל פעם שבלעם לא קלט את המסר, אז המסר או עוצמת המסר הסלימה, החריפה. הייתה יותר חזקה. בפעם הראשונה הייתה רק הטיה קטנה בדרך. זאת אומרת, זה קצת לא נוח, אבל זה קצת לא נוח שאפשר להתגבר עליו. כאילו, לא צריכים בשביל זה להפוך חלומות ולהשתנות.
כאילו זה רק טיפי לא נוח וחזרנו לעצמנו. כל בסדר. אפשר להתעלם מזה שמשהו לא יסתדר לנו. זה בתת האתון מן הדרך. בפעם השנייה, אי הנוחות שמופעל, זה לא רק הטיה, זה הטיה כנגד קיר, והרגל נמחצת כדגן, זאת אומרת, כואב כבר, זה כואב פיזית, זה יש כאב, או כאב פיזי, או כאב רגשי, זה כבר כואב. בן אדם פה צריך להתעורר ולהבין, אני כנראה לא בדרך הנכונה כאן, אם זה מתחיל לכאוב. זה לא סתם סטייה קלה בדרך, נגיד עשינו, מעדנו, זה כואב. הכאב הזה צריך להעיר, באלף ובעין, צריך להעיר משהו. ולא, אצל בלעם זה לא העיר, וגם אצלנו הרבה פעמים זה לא מעיר. לא באלף ולא בעין. ובפעם השלישית, פשוט הייתה נפילה. האתון רבצה. שזה גם כן דברים שקורים לנו בתוך, נגיד, מערכות יחסים. דברים פתאום, בום, לא זזים. כן, רובצים על עצמם. לא מתקדמים, לא זזים. לשום מקום אנחנו לא הולכים. למשל, כמו שאמרנו, אנשים שפותחים עסקים, וזה לא הולך, וזה לא מסתדר, וזה לא רק מעידות קטנות, אלא זה מתחיל כבר לכאוב, זה מתחיל לכאוב בכיס, זה מתחיל לעבוד עם מתח על המערכות יחסים בתוך הבית, זה מתחיל לכאוב, וזה מגיע למצב שזה לא רק כואב, אלא זה פשוט לא הולך. זה לא הולך, מנסים ימין, השמאל, זה לא הולך, זה לא זז. תבינו, אתם לא בדרך הנכונה. זה לא הדרך הנכונה. צריך לעצור פה. או בזוגיות. רואים את זה המון. יש קושי, יש בעיה. שני הצדדים סוחבים איתם כאב נורא גדול. כל צד רוצה שהצד השני ייתן תוקף לכאב שלו או שלה. במקום למצוא דרך לעשות את זה, במקום להתפתח ולהידבר, במקום למצוא דרך להגיע אחד אל השני, ממשיכים לעשות עוד מאותו דבר, פאסיב אגרסיב או התנתקות, אני איננו או אני איננה, מתנתקים. במקום לעשות ככה, עושים ככה. איך זה בדיוק הביא אתכם אחד לשני? כאילו אתם לא קולטים שאתם, לא קולטים. זה לא סתם שתייה בדרך, זה כבר מתחיל לכאוב, זה כבר מתחיל להחביא, זה כבר מתחיל להיות בלתי אפשרי, כבר אי אפשר לנשום, אין אוויר. לא קלטתם עוד, מה עוד צריך לקרות? עד שיגמר, ונרבוץ, ואי אפשר יהיה לקום יותר, ונאבד את הכוח לקום. למה מחכים? למה מחכים? שהשני ישתנה. זה למה מחכים. שהוא ישתנה, שהיא תשתנה, שהילד ישתנה, שהילדה תשתנה, שהבוס ישתנה, שהחברה תשתנה. כל הזמן זה עם האצבע לשמה. כל הזמן זה עם האצבע החוצה. למה? זה כמו בלעם, הוא היה ממוקד מטרה, שמה, איפשהו. רק לא אני. אולי אני צריכה להשתנות. אולי בשביל דברים ישתנו, אני צריכה להשתנות. אז כן, אז התשובה היא כן. ואני צריכה להשתנות. אני זאת שצריכה לצאת מהאזום, מהאי הנוחות של עצמי. כל זמן שאנחנו נמשיך לחפש שמישהו אחר ישתנה בשבילנו, שמישהו אחר יסדר לנו, מישהו אחר יסדר לנו את האי נוחות שיש לנו בתוך הזוגיות, או את האי נוחות בתוך הקשר עם הילדים, או את האי נוחות בתוך העבודה, או האי נוחות עם החברות או עם חברה. לא משנה, אבל אם האצבע היא מופנית לשם, לחדורת מטרה הזאת, לשם אני צריכה להגיע, אני צריכה שיבינו אותי, אני צריכה שיחילו אותי, אני צריכה שיחבקו אותי, אני צריכה שירגישו את הכאב שלי. כאילו, הלו, אבל זה לא עובד. אז להמשיך לרצות את אותו דבר וללכת לאותו כיוון, לא מביא אותנו לאן אנחנו רוצים. זה פשוט גורם לעצירה של הכל. דברים לא מתקדמים, אנחנו רק מתרחקים אחד מהשני. אז לאורך החיים, אני בטוחה שכל אחד ואחת מכם מכירה את זה וקרא לה את זה, אנחנו מוצאים את עצמנו נפגעים מאנשים, אנשים שונים, שפוגעים בנו כל פעם באותו מקום. כל אחד במקום שלו, כל אחת במקום שלה. אבל כל פעם אנחנו נפגעים בדיוק באותו מקום. בדיוק באותו מקום. תמיד זה אותו כאב. תמיד זה באותו עניין.
בן אדם אחר, בתקופה אחרת, בזמן אחר, אבל תמיד זה אותו מקום שכואב לנו. באותו מקום נוגעים לנו, באותו מקום מחריבים לנו. למה? למה? כי שם צריך להשתנות. כי זה המקום שבו את צריכה להשתנות. זה המקום שבו את צריכה לשנות את עצמך. עד שלא תשני את המקום הזה, החיים יזמנו לך עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, את אותם סנריום, אותה גברת בשינוי אדרת, ממקום אחר זה יגיע, בדיוק לאותו מקום תחתפי. עוד פעם. כמו שמישהי לא מזמן אמרה לי, אני לא מבינה, אני לא מבינה. אני נותנת את כל כולי, אני כזאת טובה, אני לא מבינה. אני לא מבינה למה כל פעם מחדש אני נפגעת. אני לא מבינה איך כל פעם מחדש פוגעים בי. אבל את לא יכולה, איינשטיין אמר, אי אפשר לעשות את אותו דבר, הוא חושב שעושי הטירוף, עושי הטירוף זה, לעשות עוד מאותו דבר ולצפות לתוצאות אחרות. לא עובד. אז את רואה שפעם אחת נפגעת ופעם שנייה נפגעת ופעם שלישי נפגעת, רגע, פעם ראשונה, אז אולי תביני שאת לא צריכה לתת כל כולך? אף אחד לא אומר לך תהי רעה, תהי מגעילה, אף אחד לא אומר לך להיות, תשני את עצמך 180 מעלות. אבל אולי לא את כל כולך. אולי לא להתמסר ככה ישר, כל כך הרבה. אולי יותר בזה, אולי תשמרי על עצמך טיפה יותר. אולי חושבת שהיא נותנת הרבה, אבל היא לא נותנת. גם לעשות אותו דבר, בסוף מצליחים לצרוך תנאה. כן, אבל זה מה שאני מנסה להגיד, זה מתאים לגיל 5. זה מתאים לגיל 5. אבל בני אדם בוגרים, אנחנו אמורים כבר להבין זה נקרא שינוי מדרגה ראשונה, עוד מאותו דבר. ויש שינוי מדרגה שנייה, שזה לצאת מאזור הנוחות של עצמך. כבר אי אפשר לצפות יותר שהעולם ישתנה בשבילי, כמו שהייתי ילדה. ילד לא עושה את הדברים במודעות, וכשאנחנו גדלים אנחנו צריכים להסתכל ולהיות מודעים למה שקורה. אנחנו צריכים להבין שאם אני עושה עוד מאותו דבר ומתחיל לכאוב לי, אז אני לא בדרך הנכונה. אז לא לשנות את היעד, לשנות את הדרך. מה הדרך? איך הדרך אמורה להשתנות הפעם? וזה שאני צריכה להזיז את עצמי מאזור הנוחות של עצמי. אם אני אמשיך להגיד את אותו דבר, אני נותנת ונותנת ואני כזאת טובה ועושה ונותנת כל כולי וכל זה נפגעת. אם אני אמשיך לעמוד באותו מקום ולהגיד, אז כנראה האנשים לא בסדר, כל האנשים שאני פוגשת לא בסדר, מה שיכול להיות, כי היא צריכה ללמוד כאן שיעור בחיים, אז היא באמת פוגשת באנשים לא בסדר, שדווקא נגזר עליהם להיות אלה שיפגעו בה, אבל תביני, זה לא סתם מגיע אלייך, זה מגיע אלייך כי את צריכה ללמוד כאן משהו, יש לה איזה שיעור בשבילך כאן, תפסיקי לתת את כל כולך, תרגיעי, תורידי, קחי קצת, תעשי רוורס טיפה, טיפה פחות, אולי אם תתני פחות, אז תפגעי פחות, לא, את אפשר לנסות, אני לא יודעת אם זאת באמת התשובה. יכול להיות. אני פשוט חושבת, או כל פעם שאני שומעת דברים שנעשים בצורה קיצונית, אז אני חושבת שזה כנראה התשובה היא נמצאת שמה. כי כל דבר שהוא קיצוני הוא לא טוב. לא משנה אם הוא פלוס או מינוס. גם אם זה פלוס חיובי זה לא טוב. נתינה אינסופית היא לא טובה, היא צריכה להיות עם גבול. חסד ודין. בדיוק, ימין ושמאל. בכל וכל. אז ביום ראשון, י"ז בתמוז, אנחנו בצום י"ז בתמוז. הרב לאו כותב, יום 17 בתמוז הוא יום מועד לפורענות בתולדות ישראל, ובדברי הימים שלו זכורות 5 פורענויות של י"ז בתמוז. בבחינת הוא כותב, מגלגלין חובה ליום חייו. יש כאילו יום מועד לפורענות, אז אם יש איזה משהו רע שאמור לקרות, אז יגלגלו אותו משמיים דווקא ליום הזה, לנקודת התורפה, ליום החלש הזה, למקום ה... ומפורטות חמש הדברים האלה מפורטים במסכת תענית. הדבר הראשון שקרה בי"ז בתמוז היה שמשה רבנו שבר את הלוחות כשהוא ראה את חטא העגל. זה היה הדבר הראשון, הלוחות נשתברו הלוחות הראשונים. דבר השני שקרה בי"ז בתמוז היה שבוטל קורבן התמיד בבית המקדש. הושבטה, זה היה בית המקדש הראשון, הושבטה מלאכת הקודש של קורבן התמיד. העיר הייתה במצור, לא היה כבר יותר כבשים להקרבת הקורבנות,
התמידיים, וזה היה הסימן להתחלת הסוף, להתחלת הקץ. הדבר השלישי שקרה ביודן בתמוז זה החומה, חומת העיר, נבקעה על ידי טיטוס, מלך רומי, חומת העיר ירושלים, עוד לא בית המקדש, חומת העיר נבקעה. אפוסטמוס, אחד מהנציבים של אנטיוכוס מלך יוון, שרף את התורה ביודן בתמוז, וזה היה הסמן של גזרות השמד של הרומאים, שהתחילו הפורענות והפוגרומים על... שאחר כך הובילו למרד החשמונאים. והדבר החמישי שקרה בי"ז בתמוז זה שהועמד צלם בהיכל. יש אומרים שזה היה בימי בית שני באפוסטומוס, ויש אומרים שזה היה מנשה, מלך ישראל, מלך יהודה, ששלט בימי בית ראשון, עשה את זה, לא יודעים, אבל הועמד צלם בהיכל. ואנחנו שוב פעם רואים את אותו סיפור שאנחנו מדברים עליו בפרשה, מדובר כאן גם על י"ז בתמוז. שאם רק לא היה קורה הדבר הראשון הזה, אז לא היה קורה את הפורענות האחרונה. זאת אומרת, אם החומה לא הייתה נבקעת, אז לא היו מגיעים לבית המקדש והורסים אותו. אם לא היה מוטל מצור על העיר, לא היה בוטל, לא היה מתבטל לקורבן התמיד. אם לא היה קורה זה, אז לא היה קורה. זאת אומרת, אם היו שמים לב לסטייה הקלה הראשונה בדרך, ולא היו מחכים שיקרה משהו נוראי למכה הכואבת שתגיע, אלא שמים לב כשהדברים מתחילים לא להסתדר, אז השואה הגדולה בסוף לא הייתה מגיעה. זאת אומרת, י"ז בתמוז אנחנו לא צמים על זה שקרו חמשת הדברים האלה, אלא אנחנו צמים על זה שבגלל שקרו חמשת הדברים האלה נחרב הבית. בגלל שקרו חמשת הדברים האלה, לא נסתובב, אנחנו נסתובב במדבר 40 שנה. בגלל שקרו הדברים האלה, נחרב בית ראשון. בגלל שזה קרה, נחרב בית שני. בגלל זה קרתה הגלות. זה הנקודה הראשונה שבה הסדק התחיל לבקוע בה. היה סיפור פעם על הילד באמסטרדם, עם האצבע בחומה, שרק התחיל הטפטוף, רק התחיל. עוד אפשר היה לעצור את זה. עוד אפשר היה לעצור את זה, אבל לא, אבל לא. אז אם אנחנו גם בתוך החיים שלנו נשים לב לסטיות הקטנות האלה, לחריקות הקטנות האלה, לדברים הקטנים שיש לנו נטייה להגיד, טוב, נו, זה רק היה סטייה קלה של האתון מהדרך. ירד רגע לשדה וחזרנו, ולא לא אומרת לעשות עניין מכל דבר, אבל לפחות לא לראות. לראות את זה, לתייק את זה, ולשים לב אם יש לזה המשך. ואם כן, לתפוס את זה בזמן. כאילו, לא לחכות שכבר זה יהיה טרגדיה יוונית כזאת. לא לחכות לזה. צילי שניידר, פגשתם אותה, ישבה כאן, זוכרים שהייתה פה? יושבת ראש קשר יהודי. היא אמרה לי משפט כזה שנורא נחקק לי בלב. שבעלה אמר לה, הרב גבריאל שניידר, שכשיהודים לא עושים קידוש, הגויים עושים לנו הבדלה. זאת אומרת, שכשאנחנו שוכחים מי אנחנו, ושוכחים שאנחנו קדושים תהיו להשם, אז הגויים דואגים לעשות את זה בשבילנו. הם דואגים להזכיר לנו שאנחנו יהודים, ואנחנו לא, תתרחקו מאיתנו. אנחנו לא רוצים אתכם בינינו. והנה בא 17 בתמוז, ומזכיר לנו מה קורה שיהודים שכוחים לעשות קידוש. מאיפה הגיעו כל הרעות החולות האלה? איך הקדוש ברוך הוא מסיר מעלינו את השמירה הצמודה שלו? מתי? כשאנחנו שוכחים לעשות קידוש. התחיל, בשבירת הלוחות קרתה כי העגל, נכון? וכשהקדוש ברוך הוא מסיר מעלינו את השמירה שלו, אנחנו אפילו לא יודעים שזה קורה. בדיוק כמו שלא ידענו שבלעם בלק ובלעם מסתובבים על הגבעות מסביב למחנה ישראל, ומנסים לקלל ולהקריב קורבנות, שיתקבלו הקורבנות ולא מצליחים, כי הקדוש ברוך הוא לא נותן להם, גם בהשגחה פרטית, בשמירה צמודה, זה עובד לשני הכיוונים, גם בחיוב וגם שדברים לא טובים קורים. גם אז אנחנו לא רואים ולא יודעים עד שלא באמת קורה משהו.
בא לקלל ויצא לברך. כתוב, כי מראש צורים הראינו ומגבעות אשורנו, הן עם לבדד ישכון ובגויים לא התחשב. זה אחת הברכות של בלעם. הנציב מוולוג'ין, הרב נפתלי צבי יהודה ברלין, הוא אחד מגדולי המפרשי התורה, היו במאה ה-19 במזרח אירופה. הוא כותב בפירוש שלו לפסוק הזה, לא כדרך כל אומה ולשון, כשהולכים בגולה ומתערבים עם המגלים אותה, משיגים בזה אהבה וחשיבות. אבל לא כן עם ישראל, כשהוא לבדד ואינו מתערב עמם, אז ישכון במנוחה ובכבוד. ובגויים, כאשר הוא רוצה להיות מעורב עמם, לא יתחשב, אינו נחשב בעיניהם כלל לאדם. עוד הפעם. הפסוק אומר, כי מראש צורים הראינו ומגבעות אשורנו, הן עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב. הוא מפרש ככה. עם ישראל, כשהוא לבדד ואינו מתערב עמם, אז הוא ישכון במנוחה ובכבוד. זה העם לבדד ישכון. ובגויים לא יתחשב, הוא אומר, ובגויים, כאשר הוא רוצה להיות מעורב עמם עם הגויים, לא יתחשב. אז אנחנו לא נחשבים בעיניהם. זה מה שהוא מסביר על הפסוק הזה, מאוד יפה. אז הרש"ר הירש מסכם לנו, גם הרש"ר הירש שהיה רב במאה ה-19 מגרמניה, הוא שיחק עם השפה בתורה, זה פשוט מדהים לקרוא את הפירושים שלו. אז הוא מסכם לנו את ויחר אף בלעם ויח את האתון במקל, ויחר אף בלעם, דעתו של בלעם הייתה נתונה כליל למטרת נסיעתו, הוא היה סמוך ובטוח שיצליח בה. אם מלא כן, אדם זה, השומע לכל מנחשים, כאילו נביא, היה שם לב למה שקורה. שלוש פעמים הוא קו בדרכו, הוא היה רואה בזה סימן והיה שם לב למהותו. אז גם אנחנו, זה הלקח שאנחנו צריכים לקחת מפה, לשים לב לסימנים, לשים לב לסימנים, זה לא תחושת בטן, זה אשכרה קרה. לשים לב לסימנים, לא לתת להם לחלוף ולהגיד, שטויות, שום דבר. לשים לב, עוד פעם, לא מכל דבר צריכים לעשות עניין, אבל לתייק, לזכור, ולא לתת לזה לעבור ככה, לשים לב למה שקורה. להתבונן בשתי עיניים, לא בעין אחת. עין אחת זה דו-מימדי, השנייה נותנת לנו תלת מימד. כי חוסר היכולת לראות, אמרנו, זה אמנם מום פיזי, אבל המקור שלו הוא רוחני. איפה אנחנו רואים את זה? אנחנו רואים את זה בקהלת, הוא כותב, החכם עיניו בראשו והכסיל הולך בחושך. זה לא מדובר כאן על עיוור, אלא מדובר על היכולת לראות, בגלל שאנחנו בוחרים לראות. מי שבוחר לראות יראה, ומי שלא בוחר הוא טיפש. מי שבוחר לא לראות הוא טיפש. ההפטרה של הפרשה שלנו השבוע לקוחה מספר מיכה, והיא חותמת עם פסוק שמסכם בעיניי את כל הסיפור הזה, את כל הסיפור של הפרשה הזאת. כתוב לנו ככה, יגיד לך אדם מה טוב ומה השם דורש ממך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד והצנה לכת עם אלוקיך. תהיה ישר, תהיה אגון, תעשה חסד, והצנע לכת עם אלוקיך, היינו שם בהתחלה בפרקי אבות, עין טובה, רוח נמוכה ונפש שפלה. זה, תקטינו, אתם לא מחזיקים את ההגה, לא שולטים בעולם, תקטינו, תבינו, אנחנו לא לבד, יש מי שמנהל פה, ובוא נסתכל ונראה ונקלוט את המסרים, נראה אותם, את כל המסרים שאנחנו מקבלים. כי כמו שהיא כותבת, הדרת על כל כך יפה, הדרך צריכה להשתנות, הדרך צריכה להשתנות, והדרך זה אנחנו אלה שמובילים. זה השיעור שלנו להיום, והשיר שלנו, בחרתי לנו שיר, מה זה יפה? חכי מירה, אל תלכי. אני אשים לך... לא הולכת. אוקיי, אני אשים את זה ככה שגם את תוכלי לראות. בחרתי לכם שיר ששרה, מירי מסיקה, תכף אני אסגור. מירי מסיקה ומיקה משה, למה עכשיו אני לא רואה את זה? רגע, מה יכול להיות שסגרתי? לא סגרתי, הנה זה. שנייה,
המילים של המילים של השיר, אני חושבת שהן כתובות תוך כדי, ואם לא אז אנחנו נקריא אותם אחר כך, גם אתם תבינו אותם לבד.